כגודל הציפייה, כך גודל האכזבה. לפחות נכון לעכשיו, אבל זה לא מנותק מההצהרות לפני הבחירות. צמד המילים שלפיד אמר הכי הרבה בקמפיין שלו הוא, ניחשתם נכון, מעמד הביניים. הנה לקט. ניצחנו! זה מה שהפוליטיקה הישראלית עוללה למעמד הביניים הישראלי, אלה המיסים. להתחיל להקל את העומס שרובץ על מעמד הביניים הישראלי. היה פה זינוק נורא, שמעמד הביניים הישראלי לא מצליח להתמודד איתו, ששוב הולכים לדפוק את מעמד הביניים הישראלי. ראש הממשלה היה צריך להגיד, התפקיד שלי הוא לעזור למצוקת הדיור של מעמד הביניים הישראלי. המחאה החברתית הייתה מחאתו של מעמד הביניים הישראלי, שעובד כמו חמור ולא גומר את החודש. אתה צריך מעמד ביניים חזק. ולא יכול להיות ששוב יעבירו כסף לעובדי נמל אשדוד, בעוד מעמד הביניים הישראלי קורס. מי שרוצה להציל את מעמד הביניים הישראלי צריך לעשות את זה מהכיכר הזאת אל הפוליטיקה. מעמד הביניים, מעמד הביניים הישראלי זה לא הדור שברח בגלל עניינים ביטחוניים, זה הדור שעזב כי מעמד הביניים הישראלי לא מסתדר. לא נשב בממשלה שלא תמלא את מה שאנחנו רוצים שהיא מעמד הביניים הישראלי. בכל מקום היה תמיד מישהו שנעמד ואמר, אל תשכח אותנו כשתהיה שם, אל תהיה כמו כל אלה שברגע שהם נבחרים הם שוכחים.